מה הגדר? מה ששנואי עליך, אל תעשה לחברך. האם הוא כל דבר שאני שונא באופן אישי? או שלא להרע לחברי, כפי שאני לא רוצה שיפריעו לי. נפקא מינה, אם יש מעשה שלא מפריע לי, אבל מפריע לחברי. אני אוהב לשמוע מוזיקה בקולי קולות, הוא לא. אז הוא אומר, אתה מוכן לחבות? לא. אל תעשה לחברך מה ששנוי עליך. אני לא הייתי רוצה שיחבו לי כשאני שומע בקולי קולות. מיהו, זה יותר חזק. אלא, הגמרא, והתורה, והמשנה, הם כתובים כללים, וצריך להוציא מהם פרטים. לעולם יהיה אדם כותב כללים ומוצא פרטים, ספרי, מובא על ידי הרמח"ל בפתיחת ספרו דרך השם, אני חושב. זו הגדרה כוללת. ועובדה, אחר כך הוא אמר לו, זיל גמור. את מה? את הפרטים. איפה הפרטים? שולחן ערוך, ראשי משפט, מראש הצוד. אז מה זה מועיל לי? אם ממילא אני צריך ללמוד ראשי משפט מראש הצוד, לדעת את הדבר הזה. תשובה, ואין היה, האדם הזה בוודאי רצה לדעת פרטי הלכה, אבל הוא רצה לדעת פרטי הלכה מתוך הגדרות כלליות. יש אדם, הוא לא צריך. יש לו אוסף של הרבה מאוד פרטים, והוא מאושר. ויש אדם, הוא רוצה את הקו הכללי שמאגד את כל הפרטים. זה מה שרצה אותו שואל. מה ששנוי עליך, אל תעשה לחברך. כלומר, אומר המלבין שזה מה שנקרא, לא זוכר את המילים שלו, המוסר הכללי. אתה מחוקק אוניברסלי. כל דבר שאתה מתנהג, חשוב אם זה מחזיק מעמד, אם כולם יעשו ככה. אתה יכול להלוות לי כסף? לך לאחרים. אבל אם כולם יגידו לך לאחרים, הוא יקבל הלוואה. לכן אתה לא יכול לענות דבר כזה. זה קנה המידה. או הנימוק. הוא אומר, הוא טוען, המלבים, שזה בעצם המוסר הקנטיאני, הפילוסוף קאנט. הפילוסוף קאנט בנה מוסר שמתאים לכופרים. הוא לא היה כופר, הוא היה מאמין בשם. אבל בעולם התרבו כופרים, ואנחנו רוצים שגם הם יהיו מוסריים. צריך לנמק להם בנימוקים שכופר יקבל. אומרים, אדוני הכופר, אתה צריך להתנהג בצורה כזאת, אשר קנה המידה הוא, שאם כולם יתנהגו ככה, יהיה בסדר. קוראים לזה המוסרי, זה הכללי, בשלוש מילים. או הצו המוחלט. ולועזית, האימפרטיב הקטגורי.
אף על פי שיש יותר גבוה מזה. מה יש יותר גבוה מזה? אני השם. זה גם בסוף הפסוק. ואבטח לך כמוך, אני השם. אמר רבי עקיבא, יש כלל גדול בתורה, אה? אמר בן עזאי, יש כלל יותר גדול. בצלם אלוקים עשה את האדם. כלומר, המניע להתנהג כלפי, יפה כלפי הזולת, זה שהוא בצלם אלוקים. אוהב את המקום, אוהב את הבריאות של המקום. זה נימוק יותר גבוה. אז רבי עקיבא לא ידע, שאלה טובה, ודאי הוא ידע. אז למה הוא לא אמר מה שאמר בן עזאי? בסדר, בסדר, זה לא עשו שאלה. יש גם נימוקים יותר נמוכים. אתה צריך מידות טובות. אם אתה מתנהג ככה, ולא עושה טובות לאנשים, אתה לא שווה. אתה רוצה להיות שווה? כן. אז תתנהג יפה. זה יוצא, למה אני מתנהג יפה? לא בשביל השני, בשבילי. שיהיו לי מידות טובות. זה יותר נמוך. אם אני לא מתנהג יפה, אני לא בן אדם. בן אדם, זה בן אדם חברתי. אם הוא לא חברתי, הוא לא בן אדם. זה הפילוסוף, אריסטו. זואון פוליטיקון, בעל חיים חברתי. לכן אני עושה לך טובות בשבילי, כדי להיות בן אדם. לא בשבילך, בשבילי. יש עוד יותר נמוך. אם אתה תעשה צרות לאחרים, אחרים יעשו לך צרות. לא כדאי לך. אדם לאדם זאב. לכן אנחנו ממליצים לך, לטובתך, שתתנהג יפה. אז יתנהגו כלפיך יפה. שמור לי ושמור לך. שלי שלך, אבל שלך שלי. זה אינטרסי. זה לא רע. שלי שלך, שלך שלי, עם הארץ. לא רשע. רשע, שלך שלי, שלי שלי, זה רשע. שלך שלי, שלי שלך, זה עסקים. מותר לעשות עסקים. עסקים ישרים. תתנהג יפה, יתנהגו כלפיך יפה. תציק לאנשים, יעיפו אותך בסוף. ולכן, אם אתה רוצה שיתנהגו אליך יפה, תתנהג יפה. זה הכי נמוך. יש עוד יותר נמוך. אל תתנהג יפה. וזהו. ואז לא יתנהגו אליך יפה. שינסו. אני חזק מהם. אני עשיר. אני אדון. יש לי צבא. יש לי אחוזה. אני מצפצף על כולם. אני אתנהג איך שאני רוצה. ושרק ינסו. ויעיזו לעשות לי צרות. טוב, זה בכלל לא מוסרי. אבל המוסרי הכי נמוך, אני מתנהג יפה, כדי שיתנהגו אליי יפה. יותר גבוה, אני מתנהג יפה, כדי להיות בן אדם. זה גם לטובתי, אבל לא לטובתי הגשמית המעשית, אלא לטובתי המידותית האנושית. יותר גבוה, צריך לעשות חסד לאנשים.
זה אנשים. צריך להרחם עליהם. צריך להתנהג יפה. למה? לא בשבילי. בשבילו. יותר גבוה בשביל ריבונו שלו. כי כל אדם הוא בצלם אלוקים. המלבים, אם אני זוכר טוב, נוטה ככה להסביר, שזה מצד החובה כלפי האדם. בן הזי כלפי השם. אבל מובן מאליו, לפי זה, מה פירוש זה כלל? אמרנו בעניין, הוא רוצה ללמוד פרטים, אבל הוא רוצה הכלל. כמו שלומדים גמרא, המון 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 פרטים, מה היסוד שמאחד את הכל? פה, הכלל הוא מה המניע, מה המניע שלי. לא מקנה המידה, כי אם זה, בצדק, אי אפשר ללכת רחוק. תראה ידידי, אני אוהב אותך, אני הבאתי לך חתול מתנה. זה לא תודה. מה אתה? אני אוהב חתולים. ואם לא היו מביא לי חתול, הייתי עצוב. לכן אני מביא לך חתול. אבל אני לא אוהב חתולים. אז מה זאת אומרת? מה שאהוב. שנוי עליך, אל תעשה לאחרים. ברור, צריך להשתמש בשכל. אבל זה כלל. אחר כך זה לגוון את הכלל על פי פרטים. איך מגוונים? ככה זה בכל הגמרא. כל המשנה. כל אמירה, עד שהיא יורדת לעולם המעשה, בשולחן ערוך, היא חייבת להיבנות עם כל האמירות האחרות. אתה יכול לעשות לי טובה? כן. לך לקנות לי סמים? לא. אבל מה ששנוא ממנו? לא. אני לא קונה. למה? כי זה מזיק. לא כתוב פה כי זה מזיק. נכון, כתוב במקום אחר. יוצא שכדי לפסוק הלכה, אתה יודע, צריך הלכה חדשה. אתה צריך לדעת כל השס. לראות אם זה לא סותר שום דבר בשום מקום. השח, בפירושו על השולחן ערוך. הרבה פעמים זה פירוש, לפעמים יש לו חידושים. כל פעם שהיה לו חידוש, היה מהר עובר על כל השס תוך חצי שעה, לראות אם זה לא סותר את השס. ואתה מאמין לסיפור הזה? שתוך חצי שעה עבר כל השס? כן, אני מאמין. הרוגצ'ובי אומרים שכשהיה בבית הכנסת וקראו לו לתורה, מהכיסא עד העמוד, עד שם, היה מהר עובר על כל השס. כי הרי הוא צריך לברך, אשר בחר בנו מכל עמי נתן את תורתו, צריך לדעת במה מדובר. ואתה מאמין לסיפור הזה? לא. זה כבר נראה... זה כבר נראה קשה, אבל בי, שבאמת הרוגצ'ובי היה גאון גדול, לפחות זה נראה. אבל חצי שעה, נעבור את כל השעז. הרב קוק היה עובר כל יום 60 דפים בעיון. 60 דפים בעיון. זה בבקיאות. 60,000 דפים, ומאה. 60,000 דפים בבקיאות, זה תוך חצי שעה. בשביל השח, שיותר גדול מהרבה הרבה הרבה מהרב קוק. חצי שעה, בסדר. אז פעם שאלתי רב גדול, הרב אברהם דובוירבך, האם מותר, עקרוני, לי לפרש עם נפקא מינה להלכה את הגמרא לא כמו החתם סופר. הוא אמר בוודאי, בתנאי שאתה בודק בכל השס
שהפירוש שלך לא סותר שום דבר. הבנתי את התשובה העדינה, את הרמז העדין. אדם סופר היה יכול לבדוק בכל השס. גם אם הוא לא היה בודק נקודתית, נקודתית, היה מרגיש באופן טבעי שזה לא סותר שום דבר. לא, לא. הוא רמז שהרגע. לא, הוא רמז שעקרונית מותר לפרש לו כמו חתם סופר. אבל צריך להיות בטוח שזה לא נסתר על ידי שום מקום. לא מקום ישיר. כפי שאתה רואה, התוספות אומרים לך, רוץ שם, בקצה השני של הסס. ויש סתירה. יש סיפור שהיו 60 תוספות והם למדו כל ה-60 יחד וכל אחד ידע מסכת אחת וכל מסכת שלמדו, כל ה-60 אחרים הקשו עם המסכתות שלהם. ואני מאמין לסיפור הזה? לא. כל אחד ידע את כל 60 המסכתות. לא לספר סיפורים. כן. יש קונטרס הלם דבר של החידה בשם הגדולים. אז הוא אומר שהרבה גמרות נעלמו. מה זה הרבה? מכל הגדולים הוא מביא שם, לא יודע, 50 דוגמאות. זה אפס אפסים בטל באלף. כל אחד יכול לשכוח. גם משה רבינו נתעלמה ממנו הלכה. ואהרון אמר לו. והרב מימון כתב קונטרס של דברים שהחידה שכח לציין ששכחו. בסדר, אז מה? שוכח פעם כל שנה חצי מאמר. ודאי זה יכול לקרות. אבל לא, אבל זה דבר נדיר מאוד מאוד. לכן, אי אפשר לפסוק על פי כללים. כתוב, אין למדים מן הכללות. כללות זה כללים. כי כל כלל, אתה צריך לבדוק איך הוא מותאם לכללים אחרים. אף על פי שזה לא נראה לך קרוב. לכן השאלה הזאת, מה ששנוא עליך אל תעשה לחברך, אבל לי זה לא מפריע, לא, לי, ולא זה כן מפריע. נכון? שאלה אמיתית. אז למה הוא לא ציין את זה? כי זה כתוב במקום אחר. אל תפריע לאנשים. אל תחשוב שכולם... שכולם הם כמוך. פרצופיהם שונים, דעותיהם שונות, איך אומרים בעברית מודרנית, על טעם וריח, אין להתווכח. זה פתגם לטיני. De gustibus coloribus quae non est discutandum. על טעם וצבע, אין להתווכח. טעם וצבע, למה אומרים בעברית טעם וריח? בגלל החרוז, טעם וריח, אין להתווכח. אבל במקור זה צבע. בסדר, שיהיה צבע, שיהיה צבע. אנשים הם שונים. לכן, כשאתה מתחתן, אל תכפה על אשתך את הטעמים שלך, אלא תכפה על עצמך להתאים את עצמה לטעמים שלה. כן, ערבה כזה רוצה לדבר. אבל מה קנה המידה? זה חיוג מקוצר. אין לי זמן ללמוד כל השולחן ארוך. אם כבר השאלה היא אחרת, מה שאהוב עליך, עשה לחברך. למה נוסח שלילי? תשובה.
במיוחד שאותו האיש אומר, היהודים אומרים, מה ששנו עליך, אל תעשה לחברך. אבל אני אומר לכם, מה שאהוב עליך, עשה לחברך. הוא צודק, ממילא, הם לא מקיימים לא זה ולא זה. זה רק דברת. אז אם זה רק דברת, מה הבעיה? מה הבעיה לדבר ולומר, מושיטי סתירה על הלחי, תושיט את הלחי השנייה? ממילא הם לא מקבלים סתירות, אלא רק נותנים סתירות. אז זה רק דיבורים. אז אם זה דיבורים, זה זול, אז למה לא לדבר הרבה? אבל מה התשובה לשאלה? תשובה א', מה ששנו עליך, שלא יעשו לך מה שאתה אוהב, אל תעשה לחברך שלא לעשות לו מה שהוא אוהב. הבנתם? שאלנו למה כתוב שלילי, מה ששנו עליך אל תעשה לו. למה כתוב, לא כתוב חיובי, מה שהוא אוהב תעשה לו. מה ששנו עליך, שלא יעשו לך מה שאתה אוהב, אל תעשה לחברך לא לעשות לו מה שאוהב. הבנתם? בזמן הפנוי שלכם, תבינו את ההרג הלוגי. תשובה שנייה. לעשות טובות זה הרבה יותר קל מלא לעשות רעות. למה? כי לעשות טובה, אני עושה לו טובה פעם ביום, פעם בשבוע. לא לעשות לו רעה, זה כל רגע וכל שנייה. אל תדבר לשון הרע כל שנייה, אל תפריע לו כל שנייה. זה תמידי. ב', כשאני עושה לו טובה, אני מתלהם, עשיתי לו טובה. כשאני לא עושה לו רעה, אני מעוצבן, כי אני צריך להתגבר על יצרי. נימוק שלישי, כשאני עושה לו טובה, כולם עושים לי מי שברך בארבע מנגינות. הוא עשה טובה. מי שברך בארבע מנגינות, יברך בגלל שתרם לבית הכנסת, ואז הוא אומר, אין רעון, זה יום. אבל מי שלא עושה רעה, לא עושים לו מי שברך. כבר שמעתם שעושים מי שברך בגלל שהוא לא מלכלך את בית הכנסת, בגלל שהוא לא מדבר לשון הרע. יש מי שברך כזה בזידורים, נכון? בשם התוספות יום טוב, כי הרבנים אמרו שבגלל זה היו גזרות תח ותת. תח ותת או תתנו, אני כבר לא זוכר. וזה חלק מהסידורים. עושים על זה מי שברך? לא. לכן זה הרבה יותר קשה. סור מרע ועשה טוב. לכן הנוסח הוא נוסח שלילי. שאלה אחרונה. שנו עליי, בנתו זה, אז מה הבעיה? שנו עליי מוזיקה בקול גדול, אהוב עליו, תדליק בקול גדול, אני מדליק. אומנם אני, זה מפריע לי, אני עושה לו טובה, מה הבעיה? לא אמרתי שאני חייב, כי כל חסד אני גם שוקל כמה זה עולה לי. כיפה שלי נפלה לים, אתה מוכן לקפוץ? קופץ, מלכלך, כל הבגדים, כל הציוד שלי, כל הטלפון הזה, לא בשביל כיפה שעולה 20 שקל. אבל זה חבבת לכם, בסדר. גם בשבילי לא הייתי עושה את זה. נכון. אז יש תמיד שיקול. אבל מותר לי לוותר, לעשות מה שלא נוח לי, בשביל לשמח את השני. אדרבה, ויתור, מסירות. בשביל השני, זה טוב מאוד. טוב, עד כאן היום.